הנה שמעון בודק את המסלול. עוד רך העסק, זה לא לשרוד אותו. רציתי להביא צבע, לעשות לו פה פסים. מה בא אני אביא צבע עם גלגלת? עבר הזמן. פיצה חדש של מועדון מטיסי ערבה. היום הפתיחה הרשמית והחגיגית. הפס הזה באורך 35 מטר. פס עשה על המסלול. פיצה פרטי שלנו. נראה לי שדווקא היום לא הבאתי דבק. נו, זה עובד? תזמין בעיים עוד על כבישים, 2.5 דולר או 3.5 דולר. גרושים. קילו. אשתי תראה אותי עם... אין מקום! מה זה אין מקום? לתמונה אפילו אין מקום. לא יכול להיות. אין מקום. יש יסודות של חממה שזה מקורצ'אץ', היסוד עצמו הברזל, כן? כן. זה בטון. אתה קובר את זה עם בטון, ואז העמוד שאתה מביא עליו, הוא מתלבש עליו. עם בורג. הוא לא צריך בורג. למה בורג? כאילו בולט טיפה צינור? בסדר, למה? אוקיי, עם בורג. עכשיו סבנה, אתה יודע, כן אומרנו על זה.